חמישה דברים שלא ידעתם על המים שאתם שותים. ראשית, תשכחו את מה שהיה נכון עד לפני למעלה מעשור. המים לא מגיעים מהכינרת. כיום, הכינרת היא מקור המים של תושבי הצפון בלבד. השאר, שותים מי תהום שנוצרים מהתנקזות גשמים, ובעיקר, ממתקני התפלה שפזורים לאורך חופי הים. פרט נוסף, אנשי משרד הבריאות מבצעים מדי שנה 170 אלף בדיקות בנקודות שונות ברחבי הארץ. הם בודקים בקביעות את כל 1,100 מקורות מי השתייה שלנו, כדי לוודא שאיכות המים גבוהה. אם מתגלה בבדיקה ריכוז גבוה של חומרים מזהמים, מושבתת מיד הספקת המים מאותו מקור עד לתיקון התקלה. הם עוברים טיפולים וחיזוקים בדרך כגון תוספת סידן על מנת להגן על הצינורות ולמנוע חלודה, וכלור שמגן מפני התפתחות חיידקים, אבל יוצר טעם לוואי. עלולות להיות בהם כל מיני הפתעות, נעימות יותר או פחות. המים שאנחנו שותים עלולים לספח עליהם שלל חומרים שונים. יש בהם לא מעט חול וחלקיקים, מתכות שמקורן בזיהום תעשייתי או בבלי של הצנרת, עופרת, חומר שלא כדאי לפגוש בו במי השתייה, שאריות של תרופות, הורמונים וחומרי ניקוי ממים ממוחזרים שחלחלו אל מי התהום. וגם בנימה חיובית יותר, סידן, מלחים ומינרלים. לסיכומו של דבר, המים בישראל טובים לשתייה, אך עיקר החומרים המזיקים עשויים להגיע מהצנרת הביתית שבאחריותנו.